מזל טוב ליום הולדתך ה-60. לחגוג איתך, כולנו מתרגשים. כולנו אוהבים להיות לצידך. לכן אנו רוצים אותך לברך. שתישארי אחות מדהימה. ואימא שפשוט מהווה דוגמה. חיוך תמיד יתנוסס על פניי. הטוב שלך אוהב בעיני. החום והנתינה שלך הם משהו מיוחד. זה יעידו כל אחת ואחד. לא, אני חייבת להדגיש שאחותי הקטנה. ולבלות כמובן עם הנכדים. מאחל לך אושר ובריאות. וכמובן שתבוא גם זוגיות. תמשיכי להיות אם למופת. שמעצמה תמיד מוכנה לתת. שתזכי לחיות עד 120. עם שמחה ריקודים והמון שנים. אפשר להמשיך שעות את הברכה. אוהבים אותך כל המשפחה. טוב לב זהו שמך השני. כשנשאל מי אוהב אותך, כולם יגידו אני. אני! ברור שאני! אני! אנחנו! כמובן אנחנו! אני. אני! אני. וגם אנחנו. וגם אני! אני. גם אנחנו! וכמובן גם אנחנו!